Садись! Набери у деревьев! Еще к деревьям. Набери у деревьев и зайди глубже. Набери у деревьев, зайди глубже. За маком не хита. Тазус, тазус. Thank you.
בסדר. יופי. בוא בטיסה הראשונה בספיד פלייר חדש. מה זה הדבר הזה? זה מה שאני בא לשאול. זה כמו שאצלי. סירוקו אותו דבר. שטוח הוא, מה זה הדבר כן, הזה? כן, הוא 20 מטר. זה ספיד פלייר. כן. זה וובה? וובה, כן, זה טיסה ראשונה.